אז מה קורה חברים? פה אופיר ואור מאסטיבלו, והיום אנחנו בסרטון חדש על 10 הדברים הכי יקרים בעולם, אז בואו נתחיל. אז מקום עשירי זה עיפרון בשווי 45,000 שקל, נוצר בחברה גרמנית ותיקה בעולם. העיפרון נוצר בשנת 2008, עשוי מעץ זית, בגיל 240 שנה, ומזהב לבן 18 קראט. מה בעיפרון? מחק מחדד ו3 יהלומים קטנים. מקום תשיעי, מטריה בשווי 178,000 שקל. המטריה עשויה מאור של תנין, עמידה במים, שנמכרת בלונדון למיליארדרים. אז מקום שמיני זה קמעין בשווי 574,000 שקל. סמל ליוקרה ואושר, הוגדר על ידי מומחים כאוכל היקר בעולם. מקום שביעי, חולצה בשווי 820,000 שקל, עשויה מזהב בלבד. הודי עשיר, שמכנים אותו בעולם איש הזהב, קנה אותה. מה בחולצה? 14,000 פרחי זהב. מקום שישי, רמקולי אייפד בשווי 2 מיליון שקל, גובה 3.3 מטרים. כדי להפעיל את המכשיר תצטרך לטפס על סולם, כן, אבל זה שווה את זה. מקום חמישי, לוח שחמט מיהלומים היקר בעולם. אז מה בלוח? 320 קארט יהלומים לבנים ושחורים, כמו גם 14 קארט זהב לבן. מקום רביעי, נייר טואלט בשווי 4.5 מיליון שקל, הגליל בין 3 שכבות זהב, 22 קארט, ברכישת הנייר מקבלים גם בקבוק שמפניה חינם. אז מקום שלישי, כלב בשווי 5.75 מיליון שקל, שמו מסטב טיבטי אדום. הוא לא כלב ידידותי, אבל במחיר כזה דווקא חשבתם שכן. אז מקום שני, ספר בשווי 111 מיליון שקל, אחד מכתבי היד היקרים בעולם, נכתב על ידי ליאונרדו דה וינצ'י, נמכר בשנת 1994 תמורת 31 מיליון דולר, מכיל 72 עמודים של תובנות על המצאותם. עכשיו, בטח תתפלאו מהמקום הראשון, אבל כן, זה כינור בשווי 101 מיליון שקל, כלי נגינה בין 300 שנים, שרד בין 10 הכינורות ששרדו בעולם. אומרים שנגינה עליו היא חוויה עוצרת נשימה. אז הגענו לסוף הסרטון, מקווים שאהבתם, תנו לייק וסאב אם אהבתם, תצאו בסרטונים האלו, תרשמו לנו בתגובות אם נעשה עוד, ונתראה בסרטון הבא.